בוקר טוב. אהלן לכולם, חורף טוב, הפסקת חשמל אצלי. אני מקווה שאתם רואים שיש אור כזה של מנורה. אנחנו מתפללים שהאינטרנט יחזיק מעמד. כן, בוקר לבן, עם, גמרנו כבר את משחקי השלג עם הנכדים. יאללה. אז בוקר טוב, השעה 9, ואנחנו עם חזקיה מלך יהודה, אבל אנחנו היום מגיעים לסיפור הכי גדול של אולי ההיסטוריה של המאה השמינית בירושלים, למסע סנחריב. ואני מילה אחת של הקדמה, בסדר? מקווה שאתם שומעים אותי היטב. אתם נראים לי כולם קפואים. שומעים? שומעים? אורית מהקמפוס, האם שומעים אותי? אוקיי. אז כשאנחנו לומדים את סיפור חזקיה מלך יהודה בספר מלכים, אפשר לראות באופן מאוד מאוד ברור שתי תקופות. יש את התקופה הראשונה שאני קורא לה תקופה לאומית, ויש את התקופה השנייה, התקופה הראשונה התקופה דתית, והתקופה השנייה צריך לקרוא לה תקופה לאומית. ממש כך, בקדנציה הראשונה שלו, שזה אומר כשהוא עלה מאחרי מות אביו אחז, אז הוא עשה רפורמה דתית, והוא עשה הרבה הרבה עבודה פנימית בתוך ירושלים, כשהמטרה שלה הייתה להחזיר ברית של עם לאלוהיו, להחזיר את, אם תרצו, את היהדות ליהודים או את היהודים ליהדות. זה מה שעניין אותו. הוא לא מרד בשור, מסר... בידי תגלת פלעשר, מביאה של מלך יהודה מתמסר. לממלכת פור, היא הסיפור של המלך אחר. הפתיחה של המלך חזקיהו זה שירושלים היא חלק מאשור, אלא גם חלק מאוד מאוד אינטגרלי מתוך ממלכת אשור. אני מבקש סליחה אם שומעים גרוע, אנחנו בתנאי חירום פה בירושלים. בסדר? זה הרקע. אני מאינטרנט מקוטע, אני נורא נורא מתנצל, זה שיש לנו פתאום, אני אמרתי שחזקיהו מתחיל את הקדנציה שלו, כשירושלים היא חלק מאשור, והוא לא מורד באשור, הוא עושה רפורמה דתית, והוא לא מורד באשור. באותה תקופה, חזקיהו שמחזק את הדת בירושלים, הוא רואה את חורבנה של ממלכת ישראל, הוא רואה את החורבן של ישראל, והוא עומד ובעצם, מה הוא יעשה? נכון? הוא גדל לתוך מציאות של שתי מדינות, מדינת ישראל ומדינת יהודה זו לצד זו, ועכשיו הוא פתאום חווה מציאות של 10 שבטים, נכון? 10 השבטים שחלקם הגדול או העמוד השדרה שלהם,
גולה אי שם למזרח, מה שאנחנו קוראים גלות אשור או גלות עשרת השבטים, ואז הוא מקבל החלטה דרמטית. זאת אומרת, אחרי חורבן ישראל, בשנת 721 והלאה, מקבל חזקיהו את ההחלטה הדרמטית שהוא יהיה המלך של כל השבטים. לא מלך רק של עצם החלום הגדול הזה, שלטון אחד. ראינו בפרקים האחרונים את הפסח שעשה חזקיהו בירושלים, והפסח הוא עושים לחגוג יחד איתו את הפסח, נכון, הוא שולח שליחים לכל מקום. בחודש השני, זאת היא בהירה הגדולה של חזקיהו, שמנסה לאחד את השבטים תוך ויתור על לוח השנה היהודי לטובת לוח השנה הישראלי, ואז הוא מסיים את העשייה הזאת שלו, והוא אומר, השם הטוב יכפר בעד, השם ירושלים עוצמתית שמסוגלת להתמודד, מסוגלת להתמודד מול ממלכת אשור. אתם אומרים לי שנעלמתי, וואו, זה מרשים. אני מציע שאתם תפתחו, בסדר? אני מציע שתפתחו תנ"ך, ואני אפתח את הפגישה שלנו, בסדר, מכאן, מהקמפוס. רגע, בסדר? ננסה לעשות דבר כזה. אני לא מבטיח שזה יעבוד, אבל נשתדל. בואו ננסה לעשות ככה, אבל בשביל זה אתם צריכים לפתוח את התנ"ך, בסדר? אני אסגור פה. ואתם תפתחו את התנ"ך בספר דברי הימים ב', פרק למד ב'. הרב בני נעלם, אני מקווה שהוא יחזור מהנייד, אני בודקת ומיד נעשה. סליחה, מין יום שלג שכזה, הנה הרב בני חזר. רגע, נעשה אותך לקו-הוסט. טוב, זהו, סליחה, אני מחכה פה לשחרור שיפתחו לי את הפה. אז אני מבקש שאנחנו נסתכל על דברי הימים ב' למד ב', ואני כבר לא יודע מה שמעתם או מה לא שמעתם, אבל אני רק אומר שבספר מלכים מאוד מאוד ברור שחזקיהו מתחיל את התהליך של המרד, מרד באשור. וישעיהו הנביא, כשלומדים את ספר ישעיהו, מאוד מאוד ברור לנו שישעיהו מנסה לבלום אותו ואומר, אל תעשה את זה, זה לא ראוי שתעשה את זה. אתה צריך לעשות משהו אחר, אתה צריך לבלום, אתה צריך לעצור, אתה לא חלק מהמשחק של המלכים. אבל הנה מגיע הספר דברי הימים, ומספר לנו סיפור ממש אחר.
הוא מספר לנו שאנחנו הותקפנו, נכון? אנחנו בכלל צבא הגנה, אנחנו בכלל לא התכוונו למרוד. אנחנו הותקפנו על ידי אשור. זאת אומרת, אם אתם שואלים מבחינה פוליטית, מדינית, אתם שואלים את הקורא של ספר דברי הימים, שלא לדבר על האורך של ספר דברי הימים, אתה שואל אותו, האם אתה התכוננת למלחמה? תסתכלו עכשיו יחד, בואו, אני אקרא את הפרק, בסדר, אני בתוך הנייד, אז אני לא נותן לעומר פרנקל להקריא, אני מקריא את הפרק לבד. בסדר, שלוש, ארבע, דיברו. כן. אתה רוצה שנשתף את עומר? אני אשמח שנשמע קודם את כל הפרק מעומר, ואז יאללה, נדבר, כן. אז יאללה, עומר. נתן אותה, רק נעשה שעשון, אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור, ויבוא ויהודה, וייחן על הערים הבצורות, ויומר לבקעם אליו. וירא יחזקיהו, כי בא סנחריב, ופניו למלחמה על ירושלים. ויבאץ עם שריו וגיבוריו, לסתום את מימי העיינות, אשר מחוץ לעיר, ויעזרוהו. ויקבצו עם רב, ויסתמו את כל המעיינות, ואת הנחל השוטף בתוך הארץ, למור, למה יבואו מלכי אשור, ומצאו מים רבים? ויתחזק, ויבן את כל החומה הפרוצה, ויעל על המגדלות, ולחוצה החומה אחרת, ויחזק את המילו עיר דוד, ויעס שלח לרוב ומגינים. ויתן שרי מלחמות על העם, ויקבצם אליו אל רחוב שער העיר, וידבר על לבבם למור. חזקו ואמצו, אל תראו ואל תחתו, מפני מלך אשור ומלפני כל ההמון אשר עמו, כי עמנו רב מעמו. עמו זרוע בשר, ועמנו אדוני אלוהינו לעוזרנו, ולהילחם מלחמותינו, וישמחו העם על דברי יחזקיהו מלך יהודה. אחר זה שלח סנחריב מלך אשור עבדיו ירושלימה, והוא על לכיש וכל ממשלתו עמו, על יחזקיהו מלך יהודה, ועל כל יהודה אשר בירושלים למור. כה אמר סנחריב מלך אשור, על מה אתם בוטחים ויושבים במצור בירושלים? הלא יחזקיהו מסית אתכם, לתת אתכם למות ברעב ובצמה, למור, אדוני אלוהינו יצילנו מכף מלך אשור. הלא הוא יחזקיהו הסיר את במותיו ואת מזבחותיו, ויומר ליהודה ולירושלים למור, לפני מזבח אחד תשתחוו ועליו תקטירו, הלא תדעו מה עשיתי אני ואבותיי לכל עמי הארצות. היכול יחלו אלוהי גויי הארצות להציל את ארצם מידי? מי בכל אלוהי הגויים האלה אשר החרימו אבותיי אשר יכול להציל את עמו מידי? כי יוכל אלוהיכם להציל אתכם מידי? ואתה, אל ישי אתכם חזקיהו ואל יסית אתכם כזאת ואל תאמינו לו. כי לא יוכל כל אלוה, כל גוי וממלכה, להציל עמו מידי ומיד אבותיי, אף כי אלוהיכם לא יצילו אתכם מידי. ועוד דיברו עבדיו על אדוני האלוהים ועל יחזקיהו עבדו. וספרים כתב לחרף לאדוני אלוהי ישראל ולמור עליו למור, כאלוהי גויי הארצות אשר לא הצילו עמם מידי, כן לא יציל אלוהי יחזקיהו עמו מידי. ויקראו בקול גדול יהודית על עם ירושלים אשר על החומה, ליראם ולבהלם למען ילכדו את העיר. וידברו אל אלוהי ירושלים כעל אלוהי עמי הארץ, מעשה ידי האדם. ויתפלל יחזקיהו המלך, וישעיהו בן אמוץ הנביא על זאת, ויזעקו השמיים. וישלח אדוני מלאך, ויחד כל גיבור חיל, ונגיד ושר במחנה מלך אשור,
וישוב בבושת פנים לארצו, ויבוא בית אלוהיו ומציאי מאב, שם הפילוהו וחרב. ויושע אדוני את יחזקיהו ואת יושבי ירושלים, מיד סנחריב מלך אשור ומיד כל, וינהלם מסביב. ורבים מביאים מנחה לאדוני לירושלים, ומגדנות ליחזקיהו מלך יהודה, וינסה לעיני כל הגויים מאחריכן. בימים ההם חלה יחזקיהו עד למות, ויתפלל אל אדוני, ויאמר לו, ומופת נתן לו. ולא חגמול עליו השיב יחזקיהו, כי גבה ליבו, ויהי עליו קצף, ועל יהודה וירושלים. ויקנה יחזקיהו בגובה ליבו, הוא ויושבי ירושלים, ולא בא עליהם קצף אדוני בימי יחזקיהו. ויהי ליחזקיהו עושר וכבוד הרבה מאוד, ואוצרות עשה לו לכסף ולזהב ולאבן יקרה ולבשמים ולמגינים ולכל כלי חמדה, ומסכנות לתבועת דגן ותירוש ויצהר, ועורבות לכל בהמה ובהמה, ועדרים לעבירות. וערים עשה לו ומקנה צון ובקר לרוב, כי נתן לו אלוהים רכוש רב מאוד. והוא יחזקיהו סתם את מוצא מימי גיחון העליון, וישרם למטה מערבה לעיר דוד, ויצלח יחזקיהו בכל מעשהו. וכן בליצי שרי בבל המשלחים עליו לדרוש, המופת אשר היה בארץ, אז זכר האלוהים, לנסותו לדעת כל בלבבו. ויתר דברי יחזקיהו וחסדיו הינם כתובים בחזון ישעיהו בן אמוץ הנביא על ספר מלכי יהודה וישראל. וישכן יחזקיהו עם אבותיו, ויקברוהו במעלה קברי בני דוד, וכבוד עשו לו ומותו כל יהודה ויושבי ירושלים. וימלוך מנשה בנו תחתיו. טוב, אתם מבינים שאנחנו פה בחתיכת שכתוב היסטורי שמהגדולים של ספר דברי הימים. אנחנו נורא נורא מתקרבים לסיום, אני מקווה שאתם מרגישים את זה יחד איתי. יש לנו עוד בסך הכל 4 פרקים לסיום כל התנ"ך. אבל בואו נדבר רגע על מה זה ספר דברי הימים שמשכתב את דמויות המופת, דמויות ההוד של כל מלכי יהודה. חזקיהו, נכון, כשאנחנו מחלקים רחובות לעיר, חזקיהו זה הרחוב הראשי. חזקיהו הוא מהגדולים שבכולם. עוזיה מתקרב אליו, אבל בחזקתו גבה ליבו להשחית. שלמה הוא ענק כמובן, אבל גם הוא בסופו של דבר קלקל. חזקיהו הוא מראשיתו ועד סופו, הוא לא רק צדיק וגיבור ונאמן להשם, וכל פועלו, כל פועלו לטובת העם ולטובת אלוהי ישראל. אין בו רבב, יש פה איזושהי דמות של ספר דברי הימים, גם מבחינת הנפח של הסיפורים וגם מבחינת העוצמה שלהם, אתם רואים מלך שהוא אולי הייתי מעז ואומר, הוא הדמות, הוא הדמות שהחליט הסופר של דברי הימים להכתיר אותו מעל כל המלכים שיש לנו בספר. אתם יכולים ממש לחוות את זה בצורה נורא נורא פשוטה, לראות את זה בעיניים, שכשאנחנו קוראים את ספר דברי הימים בפרקים, נכון? מפרק כ"ח אנחנו בלמד ב', אנחנו נמצאים על כל סיפורי חזקיהו המלך. עכשיו בואו נתמקד רגע בפרק שלנו. כשאנחנו מדברים על המסע של סנחריב, אמרתי מקודם, גם בספר מלכים, וגם בספר ישעיהו, וגם בספר מיכה המורשתי, וגם בכל ההיסטוריה הארכיאולוגית,
שאנחנו לומדים לעומק את הסיפור, לעומק לעומק את הסיפור של חזקיה מלך יהודה, אז אנחנו מגלים מלך שהחליט למרוד באשור, החליט לבצר את ירושלים, החליט לעשות קואליציה עם בבל ועם מצרים, והנביאים אומרים לו בכו ובכו, והוא הולך בדרכו, הוא הולך בדרכו כי הוא מאמין בדרכו, והוא לא שומע לקולו של ישעיהו הנביא. וכשבסופו של דבר חזקיהו עושה את המסע הגדול שלו, סנחריב, עושה את המסע הגדול שלו, הוא מסע סנחריב בשנת 701 לפני הספירה, מה עושה המלך שלנו, אם ככה אנחנו מיישרים מבט, מה עושה המלך שלנו גם בספר ישעיהו, גם בספר מלכים, נכון, אתם זוכרים, במלכים זה בפרק י"ט, ובישעיהו זה בפרק ל"ז, אנחנו רואים אותו רועד מפחד, בוכה, קורע את הבגדים, מתחנן, הוא טעה, הוא שולח משלחת אל סנחריב ואומר, תיקח ממני מיסים, רק תרפה ממני. עוד דבר שלא שמענו בספר דברי הימים, סנחריב הוא לא איזשהו צמחוני רודף שלום. סנחריב בא להעניש את יהודה מורדת, אז מה שהוא יודע לעשות אימפרטור רשע, ו-46 ערים הוא מחריב את כל שפלת יהודה עד לעזקה, עד למרשה, עד לאזור בג'וברין, הוא מחריב את כל הערים, לא משאיר אבן על אבן. כלום מהדבר הזה אתם לא שומעים בספר דברי הימים, כלום, כלום, כלום. דברי הימים מתאר פה סיפור אחר לגמרי. דברי הימים מתאר לי פה התקפה שמתקיף אשור, פתאום מה שמעניין את האימפריה האשורית זה פונט את החור שבקצה הסרגלת ירושלים. סנחריב מגיע ישר ליהודה, חונה על הערים ואומר לבקעם אליו. איזה דבר, למה? לא מעניינת בעל דברי הימים. וכשחזקיהו רואה שבא סנחריב ופניו למלחמה, אז הוא אומר, לנו יש את הכוח שלנו. אתה בא, ממש כמו שדוד אומר לגוליאת, אתה בא עם כל השריון שלך, ואני בשם השם, נכון? וזה התפילה שעומד חזקיהו עם שרי המלחמות של העם, מקבץ אותם על רחוב שער העיר ונותן להם נאום, חזקו ואמצו, אל תראו ואל תחתו מפני מלך אשור, ומפני כל ההמון אשר עמו, כי אימנו רב מאמו, הוא יש לו זרוע בשר, ואימנו אדוני אלוהינו לעוזרנו להילחם מלחמותינו, וכולם מאמינים, כולם נמשכים אחרי דברי חזקיהו, ואז חזקיהו עוד מנסה לשלוח שליחים, כן, הבעל דברי הימים לא מחביא שהיה רב שקה, ניסיון ככה ללעוג ללוחמים, אבל שום דבר, מביאים פה את נאום רב שקה, אבל התגובה היא לא בכי, התגובה היא לא בכי, נכון? כי בספר מלכים ובספר ישעיהו התגובה לנאום רב שקה זה ייאוש מוחלט, נכון? שבאו בנים עד משבר וכוח אין ללידה. אבל אצלנו כאן, אחרי הגידופים האלה, והתפלל פסוק כף, והתפלל יחזקיהו המלך וישעיהו בן אמוץ הזה, הנביא, ויזעקו השמיים. זאת אומרת, מה המענה שלנו? המענה שלנו זה אנחנו מתפללים ביחד, חזקיהו וישעיהו, ועכשיו אני רק אזכיר לכם, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, כי אנחנו רק מהירה, אבל אם אתם תסתכלו בספר מלכים, ואני אשאל שאלה גם בישעיהו וגם במלכים, האם ישעיהו התפלל על ירושלים? שאלה מאוד מביכה. כן, חזקיהו שולח משלחת אל ישעיהו, ואומר לו, תתפלל, אני חטאתי, אני חרחרתי מלחמה, ותעיתי, ועכשיו אני מבקש ממך, תתפלל בעד העיר הזאת. ואז ישעיהו מצידו אומר, עזוב, הכל בסדר, הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. אבל כאן יש תפילה משותפת, התפילה המשותפת של חזקיהו יחד עם ישעיהו, ויזעקו השמיים, ואז הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא יודע לעשות. הוא עושה את הניסים כמו במצרים.
כי אנחנו חווים פה חוויה ניסית. אתם זוכרים שדיברנו על שהיו, שמה שביקש זה לא ביקש זה, דיברנו על ירדוף ואתה תעזור לי. נכון, ארדוף, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אהיה איתך, ואז דוד נלחם. אחרי זה מגיע תורו של עשה מלך יהודה שאומר, אני אין לי כוח לרדוף, אתה, ברבונו שלם, אתה תלחם ואני רק ארדוף אחריהם. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו, ומגיע יהושפט, ואומר, אני אפילו לרדוף אין לי כוח, אתה תעשה ואני אשיר לך שיר. ואז מגיע חזקיה שר, אני על מידתי ואתה תעשה. והנה כאן מול העיניים, ככה דברי הימים מתאר לנו. כאילו מה זה להיות מלך? להיות מלך זה להיות איש דעת, מתפלל ונאמן למקדש, ונאמן לאלוהים, ונאמן לתורה, ונאמן לנביא, ואז הקדוש ברוך הוא יעשה לך את המלחמות. בעצם הטענה שאני מבקש לטעון בתוך ספר דברי הימים, שהוא ספר לא לאומי, דברי יהודי שיש לו ריבונות ועצמאות ומלכות, לא. המלכות של ספר דברי הימים כמיטב המסורת של בית שני, זאת מלכות שמיים, מלכות שמיים. ולכן אם אתם מתפללים בלב שלם, אתה חזקיהו ואתה ישעיהו בן אמוץ הנביא, ואתם זועקים לשמיים, אז פסוק כ"א, וישלח אדוני מלאך ויחחד כל גיבור חיל ונגיד בשר במחנה מלך אשור, וישוב בבושת פנים לארצו, ויבוא בית אלוהיו ומיציאי מאב שם יפילו בחרב. איזה דבר. אתם מבינים, וישלח השם מלאך, ותראו את פסוק כ"ב, ויושע אדוני את חזקיהו ואת יושבי ירושלים, מיד סנחריב מלך אשור, מיד כל, וינעלה מסביב. מה זה אומר? אם אני אומר לתורה את המילים, ויושע, את המילה אחת, ויושע, אז אני מיד אומר, ויושע השם את ישראל מיד, מצרים, נכון? קריאת ים סוף. ויושע השם את חזקיהו, בדיוק אותו דבר. ועל פי המסורת, אם כבר הולכים למצרים, אז אומרים לנו שהלילה הזה, ויהי בחצי הלילה, השם יקה את כל סנחריב מלך אשור וצבאו, זה היה ליל פסח. עכשיו זה נורא מוזר, נכון? להגיד את זה, מאיפה אתה לוקח את זה? בגלל שאנחנו רואים מול העיניים את החוויה של מצרים, כאילו יד השם פועלת בהיסטוריה של ספר דברי הימים. פסוקים של ישעיהו שפותח ואומר, ארצכם שממה, עריכם שרופות אש, נכון? אנחנו יודעים איך נגמר מסע סנחריב. אנחנו יודעים שמסע סנחריב השאיר אותנו במצב של כמעט כסדום היינו לאמורה דמינו, בגלל שלא לא נשארנו. מה נשאר ירושלים כסוכה בקרם, מלונה במקשה, עיר נצורה? זאת ירושלים של סוף מסע סנחריב. אבל ספר דברי הימים לא יודע שום דבר מהדבר הזה. ספר דברי הימים רק יודע שהותקפנו על ידי האימפריה, וחזקיהו בצדקתו מצליח גם להציל את המים של ירושלים, וגם להציל את הרוח של ירושלים, וגם להכחיד את האויבים בזכות תפילתו. זה חזקיהו מלך יהודה, מלך שאתה נותן לו את מלוא, לא רק העין הטובה, את מלוא הגובה של מלכות, מלכות של שמיים, שבעצם שולטת על פני האדמה. וככה מסיימים את מלכות חזקיהו ומעבירים אותנו, מקדרים, אפשר להגיד, מעבירים אותה אל ההמשך של מנשה. עכשיו אני רק אגיד, כשלומדים את ההיסטוריה לפי ספר מלכים ולפי ספר ישעיהו, אנחנו מבינים היטב היטב למה מגיע תורו של מנשה. בגלל שחורבן חורבן כל יהודה, 46 שערים, זה נותן לנו הבנה שאנחנו נכנסנו להרפתקה שלו שלנו. חזקיהו אומנם ניצל, חזקיהו אומנם השאיר את ירושלים כעיר מנצורה, אבל הוא לא זכה לכלום, הוא זכה לחורבן. וכשהבן שלו מנשה מגיע מיד אחר כך לשלטון, הדבר הראשון שהוא עושה,
הוא מוסר את מפתחות ירושלים חזרה לידי סנחריב ואומר, אבא שלי התבלבל, אבא שלי טעה, אבא שלי מרד בך, זה טעות איומה. מנשה הציל את המשך היישוב היהודי בארץ ישראל, אבל החזיר למסורת של סבא שלו יהודים נטולי יהדות, ירושלים נטולת שם שמיים. זה מנשה כמו סבא אחז, ובאמצע בין מנשה לבין אחז נמצא חזקיהו, שבספר מלכים וישעיהו אנחנו מבינים שהוא נכנס להרפתקה נורא גדולה נגד רצון הנביאים, נגד אפילו שם השם, אבל אתה חי באיזשהו קונפליקט, האם אתה נותן לו צלש, האם אתה נותן לו רחוב ראשי, אתה מבין שהוא עשה מעשה נסון, בדיוק אותו דבר על רבן יוחנן בן זכאי שביטר על ירושלים, בני, אתה הולך ונעלם לנו. נתקע. התלמוד מספר לנו שכשרבן יוחנן בן זכאי אומר רבן יוחנן בן זכאי, כשמה הוא בעצם מתכוון להגיד? הוא מתכוון להגיד, אני רבן יוחנן בן זכאי בחרתי בנתיב של ויתור על ירושלים לטובת ה... חזקיה מלך ילוהימר כדי לקובעני, אנחנו השתדלנו לעשות את הטוב. זה חזקיהו של מלכים, וזה חזקיהו של ישעיהו, אבל זה לא חזקיהו של דברי הימים. חזקיהו של דברי הימים עושה רק את הטוב. חזקיהו של דברי הימים הוא איש נקי ונאמן, אבל אתם תסכימו איתי שזאת אחת הדוגמאות הכי טובות לשכתוב ההיסטוריה של ספר דברי הימים. טוב, סליחה על תנאי השירות שלנו, אבל אנחנו ככה עוצרים עכשיו את הלימוד, בעזרת השם החשמל יחזור אלינו, האינטרנט יחזור וגם בריאות טובה לכולם, יום טוב להתראות.